כל יום שהייתי חוזר מהבית ספר, הייתי מצייר קומיקסים של צבי הנינג'ה. ובבית ספר כל הזמן הייתי מצייר על השולחנות והספרים, אנשי המורים פשוט אמרו לי להישאר כל יום אחרי הלימודים ולנקות את השולחן עם מים וסבון. זה לא עצר אותי, המשכתי לצייר. עד שבאיזשהו שלב ההורים שלי פשוט קנו לי מחברת ואמרו לי, זאת מחברת לציורים, תצייר פה. מאז ציירתי בעוד מחברת, על הקיר של הכיתה, באתר ניופץ, בחוברת קומיקס משלי, באתר ננה, מעריב לנוער, מעריב לילדים, עיתון זבנג, וי גיימס, מעריב, וב-23 ספרים בחובות משלי. הבעיה היא שלמרות שלמדורים שלי יש קהל גדול שרק הולך וגדל עם הזמן, שניים מהמדורים העיקריים שלי, סיפורי סבתא ופצפצים, לא שרדו את המייקובר של המגזין שבו הם מתפרסמים. אז אפילו שחלק גדול מהקוראים שלי היו קוראים אותם בכלל באינטרנט, בחובות שהייתי מוציא או בכל מיני מקומות אחרים, נאלצתי להפסיק לפרסם אותם פשוט כי אין כבר מי שישלם לי עליהם. אני צייר קומיקס, זאת העבודה שלי, אני צריך להכניס מזה כסף. אבל מצד שני אני גם אוהב את המדורים האלה, אני רוצה להמשיך לצייר אותם. ואני יודע שיש הרבה אנשים שרוצים שאני אמשיך לצייר אותם. כאן אתם נכנסים לתמונה. פטריון זה אתר מימון המונים, כמו קיקסטארטר, רק שהוא חודשי. הרבה ציירי קומיקס באינטרנט משתמשים בו. אתם מחליטים כמה לתרום, ואז עם $2 מפה, $10 ממישהו אחר, ועוד קצת מעוד כל מיני אנשים, יוצא שבסוף אני מרוויח משכורת חודשית, ואז אני יכול להמשיך לעשות בשבילכם קומיקסים. אם נגייס קצת כסף, אני אוכל להחזיר את אחד מהמדורים שלי. אם נגייס יותר, את שניהם, ואם נצליח לעבור גם את זה, אני אוכל להפוך את המדורים שלי למדורים יומיים, כמו שתמיד רציתי. כל הפרטים נמצאים בעמוד הפטריון שלי, אני מקווה שתיכנסו ותעזרו לתמוך בקומיקס הישראלי. אתם מוזמנים גם לעקוב אחרי סיפורי סבתא או פצפצים בפייסבוק כדי לקרוא קומיקסים שכבר עשיתי ולקבל עדכונים. פטריון, כי לא יהיה לי זמן לצייר אם אני ממלצר. איך זה בתור פאנץ' לסיום הוידאו, חשבתי על זה לבד, בלי קופירייטר, בלי כלום. טוב, חלס עם המוזיקה הזאת, עלתה לי על העצבים.